חדשות ספורט יום רביעי, 24 בינואר, החלוץ אנטילבסקי ישחק בקבוצת הפועל חיפה בכדורגל. החלוץ מבלרוס, הוא שחקן נבחרת בלרוס, והוא כבש במוקדמות אליפות אירופה בבית הישראלי במדי נבחרת בלרוס, כבש שער בניצחון של בלרוס 1-0 על קוסובו, וכמו כן הוא כבש שער בשוויון 3-3 בין בלרוס לשוויץ. אנטילבסקי, החלוץ ישחק בקבוצת הפועל חיפה בכדורגל, נאחל המון בהצלחה לשחקן האדיר והמצוין הזה, אנטילבסקי, שחקן נבחרת בלרוס, ששחק בקבוצת הפועל חיפה בכדורגל, עובר אליה מקבוצת בטבוריסוב מבלרוס. הוא בן 26, גובהו 1.80 מטר, נאחל המון בהצלחה לשחקן האדיר והמצוין הזה בקבוצת הפועל חיפה בכדורגל. היום גמר גביע הטוטו בנתניה, בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. וגמר גביע המלך הספרדי מיורקה מול ג'ירונה. אתלטיק בלבאו וברצלונה משחקים ברבע גמר גביע המלך הספרדי. היום במשחק הגומלין בחצי גמר גביע הליגה האנגלי. פולאם מול ליברפול. פולאם מול ליברפול היום במשחק חצי גמר גביע הליגה האנגלי, משחק הגומלין. פולאם מול ליברפול. היום בליגה הגרמנית ביירן מינכן מול אוניון ברלין. היום בליגה הגרמנית ביירן מינכן מול אוניון ברלין. כעת נעבור לכדורסל. היום בליגה העשרית בכדורסל בני הרצליה מול אפולה. אתמול הקבוצה הספרדית מורוסיה ניצחה את הפועל חולון 78-61 בליגת האלופות של פיבה בשלב שמינית הגמר בשלב הבתים. מורוסיה גברה על הפועל חולון 78-61. היום בליגת האלופות של פיבה פריסטרי מול הפועל ירושלים. במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת האלופות של פיבה בשלב השמינית. בשלב השמינית הגמר, בשלב שמינית הגמר, בשלב הבתים, בשלב שמינית הגמר, בשלב הבתים. אז כאמור היום בליגת האלופות של פיבה פריסטרי מול הפועל ירושלים, פריסטרי היוונית. היום ביורוקאפ הפועל תל אביב מול פרומטיה האוקראינית. אתכך ספורט טוב בשבט שמח להתראות.